אני רוצה שנדע כולנו, כאן סוג של שירות לציבור, מה אומר החוק. נכון. כי יש פה חוק. אז בוא נגיד שלום לעורכת הדין ניצן כספי שילוני, ממרכז צדק לנשים. בוקר טוב לך. עורך הדין שילוני? כן, בוקר טוב. בוקר טוב. סיטואציה אתמול, זו לא הסיטואציה הראשונה. ראיינו אתמול אישה שנהג אוטובוס לא ענה לה, כי הוא לא מדבר עם נשים. ראיינו צעירה שנהג אוטובוס אמר לה, את לא יכולה לעלות על הקו כי זה קו לגברים בלבד, זה קו חרדים לגברים בלבד. מה אומר החוק? אנחנו מדברים על תחבורה ציבורית, לא אוטובוס פרטי, זה אירועים אחרים. תחבורה ציבורית, מה אומר החוק? כן. אז קודם כל, הנחת היסוד היא שמרחב ציבורי אמור להיות שוויוני. זה קודם כל. אין דבר כזה מרחב ציבורי ששייך לקבוצה מסוימת. המרחב הציבורי אמור להיות שוויוני. עכשיו, יש כמה הוראות חוק רלוונטיות לסיטואציות האלה. קודם כל יש לנו את חוק איסור אפליה במוצרים, שאומר שכל בעצם שירות ציבורי, וזה אומר במפורש גם תחבורה ציבורית. כלומר, גם תחבורה ציבורית זה מוצר. כמו... זה נחשב, במפורש כתוב בחוק שתחבורה ציבורית נכנסת לתוך החוק הזה, שמדובר גם על שירות ציבורי, והחוק אומר במפורש שאסור להפלות בתוך שירות ציבורי מכל מיני, מחמת מין, מחמת מגדר, כל מיני בעצם זהויות שאסור להפלות בגינם, ואחד מהם זה אפליה מחמת מין. עכשיו, יש כבר פסק דין, כבר ב-2011 ניתן פסק דין בבית המשפט העליון, פסק דין של נעמי רגן, זה הגישה התנועה הרפורמית, ששם נקבע לגבי מה שהיה נחשב, מה שהם קראו קווי מהדרין, כאילו אוטובוסים נפרדים של גברים ונשים, ושם נקבע באופן ברור ומפורש שאין דבר כזה אוטובוס מהדרין, אין דבר כזה אפליה או הפרדה בתוך תחבורה ציבורית בגלל שיש איזושהי דרישה של קבוצה מסוימת. הפרדה באוטובוס היא לא חוקית. זה דבר ברור, זה נקבע שם. עכשיו, חוץ מזה היו כל מיני פסקי דין שהעניקו באמת פיצויים לנשים ולילדות שנהג האוטובוס הורה להן לשבת במקום אחר ולא במקום שבו הם בחרו. הנחת היסוד היא שנוסע צריך לשבת, יכול לשבת בכל מקום שבו הוא בוחר. אלא אם כן, מדובר במקומות לנכים וכך הלאה. כן, אבל זה בעצם העילה היחידה שבשלה אפשר לבקש מנוסע לקום, כי המקום שמור לנכים, אמהות כמובן עם עגלות של, או אבות עם עגלות של תינוקות וכך הלאה. נכון, נכון, ואין דבר כזה אוטובוס של קבוצה מסוימת. כל עוד זה אוטובוס ציבורי שפתוח לציבור, כל אחד יכול לשבת איפה שהוא רוצה. אז זו הוראת חוק אחת. עכשיו, חוץ מזה, יכול להיות רלוונטי. יש לנו את החוק, אם אנחנו מדברים על המקרה הספציפי, על הסיפור של אליה. אז יכול להיות, אני לא אומרת צריך לבדוק וכולי, אבל החוק למניעת הטרדה מינית גם אולי רלוונטי כאן. החוק הזה אומר שהתייחסות מבזה או משפילה מופנית לאדם ביחס למינו, היא אסורה, היא לא חוקית. שהוא אומר להם, אתם ערומות. כן, אתן ערומות, אתן לא תנועות. זה בעצם התייחסות מבזה כלפי אדם מסוים. וזה מחמת המין, וזו התנהלות שהיא אסורה גם אזרחית וגם פלילית. שולח לי כתב, תחבורה ותיק, מתוך תקנות התעבורה, אנשים שאין להסיעם. לא ירשו הנהג והכרטיסן, אין כבר כרטיסנים, אבל בסדר, אולי הגיע הזמן להתקן את החוק, להיכנס לאוטובוס לכל אדם שלבושו עשוי לזהם או להשחית את בגדי הנוסעים האחרים או את ריפודי האוטובוס, ובפרט שבגדיו מלוכלכים בצבעים, בשמנים ובפיח, שאין לבוש לגופו. טוב, חברים, כן. זה לא מקרה. בסדר. לא, יש כאן, כן, התקנה הזאת היא מאוד ברורה, והיא מדברת על איזה שהם כלים או בגדים שיכולים להשחית את רכוש האוטובוס. זה אדם שלובש בגדים רגילים, אדם שכאילו להגיד, להתייחס לבגדים של אדם ולבזות אותו בגלל הבגדים, לבזות את הסובייקט שלו, זה דבר שבטוח שתקנות התעבורה לא התייחסו אליהם. יש דבר שהוא אוטובוס לגברים בלבד או אוטובוס לנשים בלבד? כל עוד מדובר באוטובוס שפתוח לציבור, שמשרד התחבורה מעניק לו זיכיון, אין דבר כזה.
לא יכול להיות דבר כזה. עכשיו אני אומרת, זה החוק שקיים עכשיו. אם אני אתייחס גם למציאות הפוליטית וגם בעצם למציאות הציבורית שקיימת היום, אני לא יודעת אם הדברים האלה לא ישתנו בעתיד, לצערנו הרב, כי יש איזושהי תזוזה טקטונית שמשפיעה גם על ההתנהגות ברחוב. למשל, ההתנהלות של הנהג, הרטוריקה שלו, זה היה ברור שהוא הביא את הדברים שהוא אמר מתוך המחשבה שלו שאולי יש דברים שהולכים להשתנות. איך שהוא דיבר, אתם מקיבוץ וכולי, הוא השתמש במושגים מאוד קשים של כיתוב שקשורים מאוד במה שקורה היום. אבל גם במציאות החוקית צריך להגיד שאנשים אולי לא מודעים לזה, אבל בהסכמים הקואליציוניים של הממשלה הם אומרים במפורש שיש כוונה לשנות ולסייג את חוק איסור אפליה במוצרים. החוק הראשון שדיברתי עליו, הממשלה בעצם הסכימה, היא עוד לא עשתה את זה, אני מקווה שהיא גם לא תעשה את זה, היא מתכוונת לסייג את החוק כך שאפליה והפרדה מטעמים דתיים תהיה מותרת. אז הקשר של ההתרבות של המקרים שאנחנו שומעים לאחרונה היא בוודאי קשורה גם לשינויים האלה, וגם אנחנו באמת הדברים האלה חס וחלילה יכולים להשתנות, ותהיה לכך השפעה אדירה על המרחב הציבורי שלנו ועל היחס לנשים.